התחלתי לשחות בגיל 5, הלכתי בעקבות בדודה שלי שהייתה אלופת גילאים, אחר כך יותר מאוחר התחילה לעלות לגמרים אצל הבוגרים ורציתי גם. בהתחלה התחלתי בתור חוג, סתם לכיף, מאוד נהניתי להגיע לאימונים. יותר מאוחר התחלתי להתחרות בתחרויות ולאט לאט לזכות במדליות ולעשות קריטריונים. התחלתי בתור שחיינית גב, חזה, קצת מהחתירה, ועכשיו אני שחיינית 10 קילומטר. מים פתוחים כי התחילו להיות תחרויות בארץ, באילת, מאוד נהניתי. ראיתי שאני קצת יותר טובה בזה, יותר מצליחה בזה מאשר בבריכות, ופשוט הלכתי על זה. להיות שחיין מים פתוחים זה לא קל, זה 2 אימונים כל יום, 10 אימונים בשבוע. כל אימון זה בין 8 ל-9 קילומטר, עובדים מאוד קשה. מנטלית זה להיות חזקים מאוד בראש, אסור לוותר. במהלך משחק ותחרות בכלל צריך להיות חזקים מאוד. מים פתוחים זה הכל מתבסס על טקטיקה, הכל זה עניין של איך תופסים את הדבוקה והספרינט בסוף ואיפה מתמקמים. כרגע אני משרתת בצבא. שנה הבאה אני משתחררת ואני רוצה לטוס למכללות כמו הרבה מאוד שחיינים לפניי, כמו הבוגרים שלנו. עכשיו לאט לאט זה מתחיל להיכנס גם למכללות, אני יודעת על 3 מכללות שכן כבר מתעניינות בשחייני מים פתוחים, אבל עדיין במכללות זה נושא חדש. אני חזקה בקטע האירובי ולהיות שחיין מרחקים זה הרבה בראש, צריך להיות חזקים ולא לוותר במהלך המשחק. אני חושבת שזה בעיקר החוזק שלי, לדעת לא לוותר, לדעת כן ללחוץ. כן לחשוב שאולי אני יותר חזקה מאחרות באיזשהו שלב של המשחק, ונראה לי שזה מה שעוזר לי לסיים באמת את 10 קילומטר. תמיד יש מה לשפר, טכניקה, את המהירות שיוט, להתנסות בעוד תחרויות של מים פתוחים, כי בסך הכל מכל תחרות לומדים ומשתפרים. טוב, אני חושבת שכל ספורטאי החלום שלו זה באמת להגיע לאולימפיאדה, אבל בדרך אני רוצה ומקווה להיות באליפות אירופה לבוגרים, אליפות עולם. לשחיינים הצעירים אני יכולה רק להגיד שבאמת, עכשיו שאתם קטנים, תהנו מזה, אל תיקחו את זה קשה מדי, לפעמים לא הולך, לפעמים יותר הולך. בסך הכל זה רק ספורט וזה כיף, ותמשיכו עם זה כמה שאתם רק יכולים. יש נקודות משבר, אבל עוברים אותם, הכל מסתדר בסוף, וזהו, רק תהנו מזה, זה הכי כיף בעולם.